שלום לכולכם, תודה רבה על ההזמנה. אני רק אומר שאליזה הייתה תלמידה שלי לפני הרבה הרבה שנים, אחר כך עשתה דוקטורט אצל פרופסור יוסף קפלן, חתן פרס ישראל בתחום הזה של תולדות האנוסים, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לשמוע את פרי המחקר המרכזי שלה, נכון? תודה רבה רבה. אוקיי. לפני שאני אדבר באופן ספציפי על האזור שאני מתמקדת בקרטגנה דה אינדיאס, כמה דברים אבוא בכלל על הנוכחות של נוצרים חדשים באמריקה הלטינית. אז השאלה הראשונה זה ממתי אנחנו יכולים להתחיל לדבר על היסטוריה, על נוכחות של נוצרים חדשים באמריקה הלטינית. יש לנו את התאריך המאוד מוכר ומרכזי, 1492, שני אירועים מרכזיים בתאריך הזה, מצד אחד הגעתו של קולומבוס וגילוי אמריקה, ובמקביל באותה שנה היה גירוש של היהודים מספרד. ישנם מאמרים רבים, ביניהם יותר אקדמיים, פחות אקדמיים, שמבקשים לבדוק את מוצאו של קולומבוס. ביניהם יש קולות גם שרוצים לטעון שקולומבוס עצמו היה ממוצא יהודי. רק כדאי לציין שהדעה הרווחת היום זה שהוא, לפחות בחוגים האקדמיים, שהוא לא היה ממוצא יהודי, אבל בכל מקרה זה נושא שעדיין נמצא בדיון. ויש גם שאלות אחרות, לא רק לגבי קולומבוס, גם אנשים שהגיעו איתו, וגם בכל תקופת הכיבוש. אבל למען האמת, קשה מאוד לסרטט את ההיסטוריה של הנוצרים החדשים באמריקה בכל תקופת, בהתחלה של הכיבוש, עד השנה 1580. וזה לא אומר שלא הגיעו נוצרים חדשים לאמריקה, זה רק אומר שחסר לנו מסמכים. אין לנו מספיק מסמכים. למה? כי לטוב ולרע, המקור העיקרי, במקרים רבים, המקור הבלעדי שממנו אנחנו לומדים אודות לנוצרים החדשים, זה מסמכי אינקוויזיציה. ב-1580 החלה לפעול האינקוויזיציה באמריקה הלטינית. בהתחלה היו, המפה שאתם רואים אגב, היא מפה מאוחרת, רק הבאתי אותה כי הצד האדום מציג בפניכם את את האזורים הספרדים של אמריקה הקולוניאלית. אז האינקוויזיציה בהתחלה פעלה במקסיקו ובלימה. אוקיי? ב-1580. עכשיו, 1580 היא שנה חשובה מאוד מסיבה נוספת, וזה שהכתר, הממלכה הספרדית והפורטוגלית, התאחדו עד 1640. הדבר הזה גרם לזרימה, והדבר נכון לא רק באמריקה הלטינית, גם בספרד עצמה, של תנועה עזה, בעיקר של סוחרים ממצא פורטוגלית, שאנחנו נראה שהם עיקר האנשים שאנחנו יכולים לחקור ולדבר עליהם. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים על הנוכחות של נוצרים חדשים באמריקה הלטינית, אנחנו חייבים להבין שהדבר לא היה מובן מאליו. ומה הכוונה? מתקופה די מוקדמת, כבר בתקופה של המלך קרל החמישי, התחילו להופיע שורה של רגולציות שהגבילו את הגעתם של הנוצרים החדשים ליבשת אמריקה. ב-1518 הוציאה רגולציה ראשונה שאסר על כל מי שעבר הליך באינקוויזיציה להגיע למושבות, וכבר ב-1522 היה איסור על כל מי שלא היה נוצרי ותיק, כל נוצרי חדש, אסור כעיקרון היה לו להגיע לאמריקה. האם זה אומר שלא הגיעו נוצרים חדשים לאמריקה? לא, בהחלט לא, ואנחנו יודעים בוודאות שהגיעו לא מעט. אז איך הם התמודדו עם הרגולציות האלה, שאגב המשיכו להופיע במשך כל התקופה הקולוניאלית? כמה דרכים. קודם כל, לא תמיד האכיפה הייתה יעילה, כמו שעד עצם היום הזה בדרום אמריקה, הרבה דברים. דבר שני, היה זיוף של מסמכים. אנשים המציאו מסמכים של תואר אדם וככה הצליחו להיכנס, אבל אולי הדבר החשוב ביותר זה שמבחינת המדיניות של הספרדים, של
הממלכה וההנהגה הספרדית, היו עליות וירידות מבחינת תפיסתם, והיו תקופות שבהחלט היה להם אינטרס ברור כן לאפשר לאנשים עם מוצא נוצרים חדשים, בעיקר בגלל האינטרסים בתחום של המסחר, כי הם שיחקו תפקיד מאוד מאוד חשוב בסחר הבינלאומי וגם במה שהתרחש באמריקה הלטינית. אוקיי, לפני שאני נכנסת לקרטגנה דה אינדיאס, אני גם מבקשת לעשות עברה של מושגים. אנחנו מכנים את הקבוצה הזאת בכל מיני כינויים, בכל מיני שמות, ולא כל שם אומר אותו דבר, ואני חושבת שכל מי שמתעניין בתחום, מאוד חשוב שנבין מה כל מושג אומר. קודם כל, והדבר נכון גם באמריקה הלטינית וגם בספרד, אי אפשר לדבר על יהודים באמריקה הקולוניאלית. לא היו יהודים וגם לא בספרד, זה היה אסור, לא היה דבר כזה. עכשיו, אז אנחנו יכולים למחוק את השימוש הזה מהלקסיקון שלנו. יש שימוש אחר, שזה קריפטו-יהודים, או מתייעדים, או אפשר גם, יש את המושג מראנוס, שהמושגים האלה מצביעים על איזושהי זהות דתית. עכשיו, המושגים האלה, התופעות האלה אכן התקיימו, אבל למה המושגים האלה מסובכים? כי לא כל מי ש... אי אפשר להיכנס ממש אל תוך הנעליים ואל תוך הלבבות ולדעת אם באמת היה איזושהי הזדהות דתית או לא. אז הנושא הזה הוא מאוד מורכב. קטגוריה שלישית שמצביעה על הגדרה אתנית זה נוצרים חדשים או קונברסוס. עכשיו, המושג של המושגים שלהם הם קצת מצחיקים, כי הנוצרים החדשים, בטח במאה ה-17, זה מה שמעניין אותי, הם כבר לא היו נוצרים חדשים, הם היו נוצרים ותיקים כבר, הם כולם נולדו כבר אל תוך הנצרות, והם לא עברו, הם לא היו קונברסוס, הם בעצמם לא עברו לנצרות, אלא הם נולדו אל תוך המציאות הזאת, אבל בכל מקרה המושגים האלה מצביעים על קבוצה אתנית, שלאו דווקא מחייבת מבחינת הזהות הדתית, ומבחינה זאת יותר קל לדבר ולהשתמש במושגים האלה, שזה המושגים גם שאני משתמשת בהמשך. אוקיי, אז אני הזכרתי שב-1580 החלה לפעול אינקוויזיציה בדרום אמריקה, ו-1610, כמה שנים לאחר מכן, הם הבינו שמדובר על שטחים ענקיים, והם לא הצליחו להשתלט על כל מה שהתרחש בכל האזורים, הם הקימו מקום שלישי של אינקוויזיציה, שזה קרטגנה דה אינדיאס, עיר נמל, מה שהיום זה קולומביה, וזה המסמכים שאני חקרתי. עכשיו, מבחינת המספר, יש פחות מקרים מאשר במקסיקו ופרו, וזה משום שהתחילה לפעול יותר מאוחר. אבל זה לא אומר שזה פחות חשוב מה שהתרחש באזור הזה, וזה מכמה סיבות. קודם כל, מקסיקו ופרו הם היו ערים מרכז בכלל בהוויה הקולוניאלית, שהתרחשו כל מיני דברים מנהלתיים ומסחרים ומכל התחומים. לעומת זאת, קרטגנה דה אינדיאס היה עיר בעיקר חשובה בעניין של המסחר. זה היה כמעט העיסוק הבלעדי של העיר, ומזה העיר הזאת חיה. אנחנו רואים פה את צי המשלוחים הרשמי שהיה מספרד לדרום אמריקה, וקרטגנה היה אחד התחנות החובה. לא רק זה, אלא גם כשנכנס את שיטת החוזים במסחר של עבדים, נקבע שקרטגנה דה אינדיאס יהיה זה בברקרוס, המקומות היחידים שדרכם יוכלו להיכנס העבדים, מה שנתן חשיבות מרכזית מאוד לעיר קרטגנה בתור מוקד של המסחר הקולוניאלי. אוקיי. תודיע לי 5 דקות. בסדר? אוקיי. כדי להבין את החשיבות של הנוצרים החדשים בקרטגנה דה אינדיאס, אני רוצה טיפה לדבר על מספרים. יש מחקר של חוקרת וילה ויאר, שהיא לא עסקה בתחום של נוצרים חדשים, היא בדקה את המסמכים בקאסה דה קונטרטציון בסביליה,
והיא מביאה לנו את הנתונים הבאים. ב-1630, האוכלוסייה הלבנה בקרטגנה דה אינדיאס היו כ-1,500 אנשים. עכשיו, מתוכם, 193 היו לא ספרדים. ביניהם היו פורטוגלים, צרפתים, אנגלים, הולנדים, כל מיני מוצאות, אבל 154 מתוכם היו פורטוגלים. עכשיו, פורטוגלים באותה תקופה ובהקשר הזה, זה היה כמעט מילה נרדפת לנוצרים חדשים. אז איזה תמונה יוצאת מכך? קודם כל, מתוך הלא ספרדים הם היו מעל ל-80%. אבל אולי הנתון המרתק ביותר זה שהפורטוגלים היו מעל ל-10% של אוכלוסייה הלבנה של קרטגנה דה אינדיאס בתקופה שאנחנו מדברים. ולא רק זה, אלא בתור עיר שליבה היה במסחר, האנשים האלה שהיו בין הסוחרים החשובים ביותר, אין כל צל של ספק שהיה להם השפעה מכרעת ומאוד מאוד חשובה על כל מה שהתרחש בעיר. אוקיי, אז מי היו אנשים, מי היו הנוצרים החדשים שהגיעו לקרטגנה דה אינדיאס, לא רק לקרטגנה דה אינדיאס, אלא שנשפטו באינקוויזיציה של קרטגנה דה אינדיאס? יש לנו כ-70 מקרים, שדרך התיקים האלה אנחנו גם מגיעים ליותר אנשים, כי לא רק אנשים שנשפטו, אלא גם אנשים שבאו ונתנו עדויות, אז יש לנו מעל ל-100 אנשים שאנחנו יודעים עליהם. קודם כל, באחוזים גבוהים מאוד מדובר על אנשים מפורטוגל, פורטוגלים. עכשיו, גם בין אלה שהם ברישום המתומצת מופיעים כספרדים, כי הם נולדו בספרד, כשבודקים קצת יותר לעומק את המסמכים, רואים שהם היו אולי דור שני או דור שלישי של פורטוגלים. וזה מאוד מאפיין באופן מאוד ברור את הקבוצה הזאת. מאפיין שני זה בתחום העיסוק שלהם. חלק גדול מהם עסקו במסחר, ביניהם במסחר המקומי, ביניהם במסחר הבינלאומי, והם נטלו חלק ברשתות של סחר בינלאומי, שנושא מאוד מאוד גדול שקשור לנושא של נוצרים חדשים, שאנחנו לא נעבוד עכשיו. עכשיו, מוזכרים עיסוקים נוספים, כמו רופאים, בעלי מלאכה, תפקידים מנהלתיים, אבל מה שמעניין זה שחלק מהאנשים שעסקו בדברים אחרים, או במקביל או בתקופות אחרות בחיים שלהם, גם עסקו במסחר. זאת אומרת, הדבר האחד לא סתר את השני, אז העיסוק במסחר היה מאוד מרכזי. והמאפיין השלישי, וזה משהו שמייחד דווקא קרטגנה, המצב היה קצת שונה בפרו, אבל בוודאי שונה במקסיקו, מדובר פה על אוכלוסייה של מהגרים, זאת אומרת, לא מצאתי אפילו מקרה אחד של מישהו שנולד כבר בקרטגנה דה אינדיאס, הם כולם אנשים שהגיעו, ואין נשים. לא מצאתי אפילו תיק אחד של אישה, היו גברים שהיו מגיעים לבדם, לצורך מסחר לאזור של אמריקה הלטינית. אוקיי. נושא שמאוד מעסיק מי שחוקר ומי שמתעניין בתחום הזה, זה עניין של הזהות. ואם הרב אליהו דיבר על תופעה זהותית, אז בהחלט גם אנחנו יש לנו תופעה זהותית מעניינת. אם אנחנו בודקים את המסמכים של קרטגנה דה אינדיאס, אנחנו מוצאים קולות, לא משהו מאוד שונה מאזורים אחרים. אנשים שמרו על מנהגים של שבת, על תעניות, על כמה עניינים של כשרות או חגים. לא רק זה, אלא שבשנות ה-30, והדבר נכון גם בקרטגנה וגם באזורים אחרים, אנחנו יודעים בוודאות שהיו קבוצות של אנשים נוצרים חדשים שעשו אספות בסתר, יש מי שמכנה את זה תפילות או פולחן, אני חושבת שצריך להיות יותר עדינים, אבל התכנסו בסתר והקימו איזה סוג של פולחן, או שהתוודו אחד עם השני שהם מזדהים עם היהדות. אבל למרות כל הדברים המעניינים, ובאמת יש חומר מאוד מאוד מעניין, אני חושבת שכשרוצים לדון על העניין של הזהות, צריך להיות מאוד מאוד זהירים, ולא ליפול בפח שכל כך קל ליפול עליו, של להגיד, אוקיי, לשאול, האם אנשים היו נוצרים או שהיו
יהודים משוכנעים לגמרי, כי הזהות של האנשים האלה הרבה יותר מורכב. ואנחנו צריכים להבין, האנשים האלה היו חשופים במקביל, במידה זו או אחרת, לשתי עולמות. מצד אחד, הם נולדו במציאות נוצרית, אוקיי? הם התחנכו, לפחות באופן פורמלית, בנצרות, הם חיו באווירה נוצרית, הם ספגו את המנטליות, הם היו במגע יומיומית עם עולם נוצרי. במקביל, הם קיבלו מכל מיני מקורות, ידיעות ומסרים מהמוצא היהודי של אבותיהם. עכשיו, לפעמים זה היה משהו חיצוני, זאת אומרת, לפעמים זו הייתה הסביבה שהצביעה להם כאל נוצרים חדשים, למרות שהם כבר דורות היו בתוך הכנסייה. אבל גם היו כאלה שקיבלו מסורות בתוך חיק המשפחה, או בתוך חברה של, בקשרים החברתיים שניהלו ביניהם, הם קיבלו ידע על היהדות. עכשיו, השאלה, כשמישהו בא, ופתאום נחשב לשתי עולמות האלה, בתקופה שאי אפשר היה לקיים אותם במקביל, כי הם היו בניגוד ובקונפליקט מיידי. איך הם אכלו את זה? מה זה עשה להם לזהות הפנימית שלהם? עכשיו, נכון, יש ביניהם כאלה שהחליטו ללכת עד הסוף עם הנצרות, והם היו נוצרים נאמנים ב-100%. ויש גם כאלה שהתחברו והחליטו לאמץ את היהדות או את הקריפטו-יהדות באופן מלא. אבל באמצע שזה הרוב, אנחנו מדברים על זהויות מאוד מאוד מורכבות, ושאנחנו צריכים לתת את הדעת לזה, ולא ליפול עוד במפח להגיד, הם היו יהודים או לא היו יהודים, כי הנושא הרבה יותר מורכב, וזה גם מה שעושה את התחום לכל כך מרתק ומאתגר. עכשיו, יש חוקרים שכבר עמדו על העניין הזה, ומאוד ממליצה לי לקרוא את מחקרם, כי הם באים בגישה שמבינה את המורכבות של העניין של הזהות ביניהם. כדאי להזכיר את גליק, קונטררס, דומינגס אורטיס, ובמיוחד את נתן ושטל, שהוא גם עוסק בתחומים של דרום אמריקה, ויש לו מחקרים מאוד מאוד מעניינים. אוקיי, ארבע. אוקיי, בסדר. היה לי שני... רגע. כדי להמחיש, ובזה אני אסיים, כדי להמחיש את המורכבות של הזהות היהודית, או של הזהות בכלל, של האנשים האלה, אני אציג לכם שני מסמכים על אותו בן אדם. יש לכם למטה את התרגום הספרדי, מי שקורא, אני אקריא את הטקסט בעברית. לואיס פרננדס סוארס, הוא התגורר בקרטגנה דה אינדיאס. והעדות הראשונה שאנחנו נקרא, זה מחבר שלו, מישהו שגם גר בקרטגנה דה אינדיאס, והוא מעיד ככה. והוא הצהיר כי פעמים רבות נפגש מתוודא זה עם יהודים מתייעדים אחרים בני דת משה הנעל בבתים שונים, כביתו של לואיס פרננדס סוארס, ושם הזדהו והצהירו פעמים רבות על עצמם כיהודים מתייעדים, וכי בעליו של הבית ההוא נהג לשוחח על שמירתה של דת משה הנעל, וכי אחד מאותם אנשים שהיו שם נהג גם הוא לנהל את השיחות ההם. אוקיי, מפה מסתייע תמונה די פשוטה. בן אדם שקוראו לו לואיס פרננדס סוארס, הוא אירח בבית שלו לפעמים את הכינוסים האלה. עכשיו, רק כדי לשים את הדברים בהקשרם, הם היו מתכנסים במספר בתים. אז הוא היה אחד מהמארחים, וזה גם נשמע שמדובר על מנהיג, כי אנחנו רואים מהמקור הזה שהוא גם נעם, הוא נתן דברי תורה, הוא נשמע כאילו אחד המנהגים של הקהילה. אבל בואו נראה מסמך אחר, עדות אחרת, על אותו בן אדם. בלי הקדמות, בוא נקרא פשוט. העד, הכומר פרנסיסקו דה לה טורה, אמר כי לאורך כל תקופת היכרותו את העד הזה, לואיס פרננדס סוארס, ראה אותו עושה מעשים בעלי אופי קתולי נוצרי, ועל כן הוא רואה אותו ככזה.
במשך 8 חודשים בהם כיהן כשמש בכנסייה שבבית חולים סן חואן דה דיוס, ראה אותו מקשיב שם למיסה כמעט כל יום חג ובימי שני ובימים אחרים בשבוע, והוא נתן לו נדבות רבות כדי להגיד מיסות, לפעמים 10, לפעמים יותר, והוא ביקש להגיד את המיסות במזבח המיוחד של הקדושים קוסומה ודמיאן וגם במזבח הגדול, וכי לעתים קרובות נתן לו שעבה במתנה על מנת להעיר את לחם הקודש. בעקבות כל זה, ומפני שראה אותו מקשיב למיסה ומתפלל בדבקות, את זה, את זה רואה את לואיס פרננדס סוארס כנוצרי טוב. הנה, יש לנו מישהו אובייקטיבי, איש כמונה, שבתור תפקידו הוא ראה את הבן אדם הזה, אותו בן אדם שירח בבית שלו ושהוא נתן, הוא דיבר מול אנשים על יהדות, הוא הלך באופן תדיר, לא רק למרית עין מדי פעם כדי לצאת מדי חובה כמו שהרבה עשו, והוא, אני חושבת שהמילה החזקה פה יותר, ואם נגיד בספרדית, היא לא ביור רסר קון דבוסיון, הוא התפלל בדבקות מעבר לכל הנדבות. עכשיו, אנחנו לא יכולים להיכנס לליבו של האיש, אבל אין ספק שהוא היה במצב של קונפליקט מבחינת זהותו. ואני מקווה שה... אם כן הכומר עצמו גם כן היה נוצרי, אלא אם כן הכומר עצמו היה חלק מדמויות ה... על זה עוד לא ראיתי עדויות, אבל אי אפשר... אוקיי, לסיכומו של עניין, אני חושבת שהתחום, כשמדברים בהסתכלות של המחקר ההיסטורי, התחום שלנו תחום מרתק, ואחד העובדות שעושה את הנושא כל כך מרתק זה דווקא המורכבות שכרוך בעניין. ואני מבקשת תמיד לנסות לחפש את המורכבות ולא להישאר ברמה המאוד פשטנית, אם היו יהודים, לא היו יהודים וכו' וכו'.